מת ללכת לזרוק את הבקבוקים הריקים למתקן הזה. האמת, אי אפשר לשים בכל בית מתקן כזה בחדר האשפה, כמו שיש עיתונים, אז אפשר גם לשים את זה. כן. או, כן. נכון, תשמעי. תראי לך ללכת, להישרף בחום הזה. וואי, הייתי עכשיו מזמינה, את יודעת מה? הייתי מזמינה מונית שתבוא ותביא אותי למתקן הזה, ואחר כך תחזיר אותי בחזרה. אני ספרת שהבעיה שבהתחלה שהוא התחיל לעבוד על המונית, אז הוא היה נהג זכיר. אז אבא אהב לנסוע במונית? הוא אהב מאוד לנהוג. כן. בהתחלה הוא אהב מאוד לנהוג. גם אחר כך הוא היה לוקח אותנו לכל מקום, להראות לנו איפה שהוא היה עושה מילואים. ואני לא אשכח את זה שהיינו בימית, בזמנו שעוד הייתה ימית, אז את היית אז אולי בת שנה, שנה ורבע, ונסענו לימית, והשארנו אותך במונית, ואנחנו הלכנו להסתובב, אז התחלת לצעוק, גם אני רוצה לבוא. כן? כן, הייתה לנו אז מונית עם גג אדום, זה היה פז'ו כן. עם גג אדום, אופה. וזה הייתה ההתחלה. אוכל פולני זה תפוחי אדמה, מרק, בשר, צלי, רק מלח, בלי שום נתמינים. ואבא היה מבקש ממך מה הוא רוצה? כן, הוא היה אומר, היו מאכלים שהוא בזמנו, כשהתחתנו, לקח אותי לסבתא, זה היה ללמוד דגים מלולאים, ואת הרייבק שלו, אם אתם זוכרים, שזה היה מתפוחי אדמה, הרייבק הייתי צריכה ללמוד, ומה עוד היה? היה שומן אבז. שומן אבז הייתה חנות מיוחדת, זה היה בתחנה מרכזית, שלשם הייתי נוסעת וקונה את זה. זה היה ככה, הייתי קונה 1.5 קילו שומן אבז, 1.5 קילו אור, ואת האור לנקות אותו זה של אבז, זה אור של אבז ושומן של אור. את האור של אבז זה סיפור לעמוד ולנקות אותו, ואחר כך הייתי מתקנת קודם כל את האור, אחר כך מוסיפה את השומן עם בצל. וכל החבר'ה אצלנו היו מקבלים צנצנות. כל אחד היה מבקש צנצנת. הקטע הכי יפה שאבא חלה, אז הוא ביקש ממני ממש להתחנן, שבא לו שומן אבז. ממש הוא התחנן שבא לו שומן אבז, אז הייתי, וכבר החנות הזו שפעם הייתי קונה, כבר סגרו אותה. אז אצל יוז'י בגן העיר, הם עשו את זה, ולמרות שהיה אסור לו, אז אני הלכתי וקניתי למה הוא רצה את זה. הוא אכל את זה? כן, מה זה הוא אמר, מה זה, הוא היה כל כך מאושר שהבאתי לו את זה. בבית חולים הוא אכל? בבית הוא אכל את זה. כשהוא היה בבית אז הוא אכל את זה. זה ממש משהו. עושים גם עגבנייה? כן, אפשר. עושים מחסה. אבא אהב את האוכל שאת מבשלת לו? אבא כן. אבא אהב את האוכל שאני מבשלת. הוא בכלל לא אהב. הוא אהב? הוא אהב כל מה שאני עושה. הוא גם אהב אותי. לא, בכלל, אבא היה טוב. כן, זה נכון. הוא היה אבא טוב. מה שאתם הייתם רוצים, הוא היה נותן לכם. כן, הוא היה אבא טוב. כן. נכון. הוא היה אבא. הוא לא רצה לשמוע
ללכת לעוד רופא? מה פתאום? ישר שהוא ירים ידיים. לא יודעת אם הוא ממש הרים ידיים, זה פשוט היה נראה לו לא... שזה בטח לא יהיה חמור יותר מדי. אולי, אני אגיד לך את האמת, גם לא חשבתי באותו יום שהוא נפטר, שהוא הולך למות. באותו יום לא חשבת? לא, לא חשבתי, למרות שהוא היה בלי הכרה. אני לא חשבתי שבכלל שהבן אדם הולך. לדעת, לא חשבתי, אני לא יודעת מה. הייתי כמו אטומה. ישבתי על ידו יומם ולילה, כן. כן, גם אני לא חשבתי, האמת. הרי הוא נכנס פעם אחרונה, הוא כבר הרגיש מאוד לא טוב. והמחלה התפשטה עוד יותר. זהו, ואני זוכרת שהוא כבר היה בקומה, והלכתי לרופאים, והתחננתי לפניהם, שלא ייתנו לו את הטיפולים יותר, שיתנו לו, הוא לא רוצה לחיות. הוא אמר לי כל הזמן, אני לא רוצה לחיות, אני לא שווה כבר יותר, אני לא רוצה. אז הם אמרו לי, אמרתי לי, ביקשתי מהם, שלא ייתנו לו את כל הכימו ואת כל הטיפולים, ושלא יחשבו שאני לא אוהבת אותו. אני אמרתי להם, תראו, זה בעלי, אני נשואה איתו 42 שנה, וזה עוד מעט יום הנישואים שלנו. אני לא רוצה שכל כך יתענה. הם אמרו להם, לא, המשיכו הלאה, עם הכימו, עם כל הטיפולים. שזה ממש כאב הלב לראות את כל הסבל הזה. כן, אני ממש זוכרת שבאותו יום באתי לבית חולים, ואז את אמרת לי, את לקחת אותי הצידה לפני שנכנסתי לאבא, ואת אמרת לי, תראי, הוא קצת במצב לא טוב, שאני לא אבהל. נכון. ואז נכנסתי וראיתי שהוא מבולבל לחלוטין. נכון. וזה היה נורא מבהיל, גם היה לו בצקת, ברגליים. נכון. הוא היה בכלל נפוח כזה ומנוזלים. זו הייתה קריסת מערכות. כן, וזה היה ממש עצוב. אני זוכרת שבכיתי כל הזמן, ואת אמרת לי, אל תפקי לידו. כן. שהוא לא יראה. נכון, הוא שנא נורא שבוכים על ידו, והוא לא רצה בכלל להראות חולשה כל הזמן. כן. אני לא אשכח, זה היה יום חמישי בלילה, 12 בלילה, שלקחו אותו לעשות צילום שיקוף ריאות. והוא היה בקומה, אז הבאתי אותו לשם על החדר של הצילום, והרופאה ככה שואלת אותי, מה יש לו? אז אמרתי לה, מה יש לה? אז היא אמרת, אפשר לצאת מזה. אז אמרתי לה, כן, אז למה הוא ככה? זה היה יום חמישי. וביום שבת הוא נפטר. כן.